você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, delícia, assim você me mata. עבדה אצלנו גם עובדת סוציאלית פורטוגזית מברזיל, ושאלתי אותה מה הפירוש של המילה הזאת, של השיר הזה, והיא אמרה, אוי, מה הייתי עושה לך? זה שיר של המשטרה. זה מתאים בארץ. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. מי המתמודד הראשון שמוכן להעביר את השיר לקבוצה שלו, מהקבוצה הזאת? רז! אבל דקה זה נורא מעצמה. דקה וחצי. שים את האוזניות. בזה זה כל השיר, נו. אוקיי. אחד זה אנגלית, שתיים. אחד זה כל השיר. אוקיי. תקשיבו אז מה החוקים. בואו נשאר חוקים. אתם אל תעזרו להם, כן? אתם אל תזרקו תשובה, כי יש לכם פעם אחת לתת תשובה שהיא נכונה. אתם יכולים להתייעץ. מה? אחרת... לא, מה? לא, תני לנו. כמה אפשרויות תני לנו. רזי, בהצלחה. יש כמה אפשרויות. לא להתערב. יש לנו כמה אפשרויות. לא שומע. רזי! מה זה? אני צריכה אוזניות. לא, אני שומע בערך, אבל זה לא... רזי, לא מה זה? רגע, זה לא שיר. זה לא שיר. בלי ביאליק אבל. יפה. לא בעיה. אפשר להתחיל? כן, ברגע שמתחיל, כן. 3 מילים. לא. שמיים? בית. גרעינים? המיספר הימני. המיספר הימני. שמעו את השירים שאני מכיר פה. מאיפה? הריון. בטן תינוק? עפית על אלכוהול, סליחה.